ההורים שלכם לא מאמינים בנושא הזה של בריאות הנפש? חרדות, דיכאון, זה לא קיים. לא מבינים בזה, לא מקשיבים לכם, לא נמצאים שם בשבילכם. בסרטון אני רוצה לתת לכם כמה הסברים שאולי תוכלו אחר כך להעביר להורים שלכם ואולי להיעזר בזה כדי להסביר להם את החשיבות של בריאות הנפש, כדי שהם יוכלו לתמוך בכם ולהיות שם בשבילכם כדי באמת לטפל בזה, מכיוון שזו בעיה אמיתית וממש לא דמיונית ומומצאת. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני שומעת הרבה סיפורים, אני כבר כמה שנים בתחום ומקבלת הודעות מאנשים, בעיקר חבר'ה צעירים מתבגרים, שהם עדיין תחת השגחת ההורים ולא יכולים לגשת לבד לטיפול על דעת עצמם, מכיוון שצריך אישור הורים. כל מי שמתחת לגיל 18 באמת לא יכול לגשת לבד לשום טיפול, לקבל שום טיפול לא רפואי ולא נפשי, ללא אישור הורים וללא הודעה להורים שהם בעצם האפוטרופוס האחראי. ויש לפעמים מקרים באמת מאוד מצערים של מתבגרים שההורים פשוט לא קשובים, לא מאמינים בתחום הזה של בריאות הנפש, חושבים שזה איזשהו משהו רוחני, דמיוני, קונספיריטואלי, ולצערי הילדים הצעירים האלה לא מקבלים טיפול בגלל שלהורים יש באמת חוסר מודעות. ובסרטון הבא אני רוצה להסביר באמת על מה זה הנושא הזה של בריאות הנפש, שזה בעצם לא איזשהו נושא רוחני, מדובר בעצם בבעיה ממש פיזיולוגית בגוף שקורית, ופשוט מתרחשת במוח שלנו ומשפיעה כמובן על כל הגוף. אז לצורך כך אני רוצה להדגים עם המוח. יש לנו כאן את המוח שלנו, זה המוח, וכך הוא נראה מבפנים. בתוך המוח שלנו יש חלק שנקרא האמיגדלה. האמיגדלה זה החלק שאחראי על ההישרדות שלנו, שאנחנו נשרוד במידה ויש משהו שמסכן לנו את החיים. כשהאמיגדלה מזהה סכנה, היא משחררת לגוף, לשרירים, דרך מערכת העצבים, היא משחררת חומר שנקרא אדרנלין וקורטיזול. את שני החומרים האלה היא משחררת ממש באופן מיידי, ומה שהיא עושה במקביל היא מכבה חלקים אחרים במוח. זה מה שנקרא התקף חרדה. זה מצב שהוא בלתי נשלט, הוא מגיע מהאמיגדלה שלנו שנמצאת בתת המודע, שבדיוק פה זה ממש החלק שנקרא האמיגדלה שלנו. חלק ממש קטנצ'יק, והאמיגדלה כשהיא מזהה סכנה היא פשוט מפעילה את המנגנון הזה, היא לוקחת שליטה, זה ממש בלתי נשלט, זה לא מגיע מרצון, וזה מגיע פשוט ממידע שיש לאמיגדלה. את המידע הזה היא אוספת מדברים שחווינו, ראינו, שמענו, למדנו מכל זה. אנחנו לא נולדים בידיעה מה מסוכן ויכול לפגוע לנו בחיים. לדוגמה, יכולים לראות על ילדים קטנים, נגיד ילד בן 2 שרץ לכביש, אין לו מודעות שרכב יכול לדרוס אותו ויכול למות, והוא לומד את הדבר הזה באמת במהלך החיים. אז כל הדברים שמסוכנים ויכולים ככה לסכן את חיינו, האמיגדלה לוקחת את המידע ושומרת אותו. זה כמובן עוד פעם, על סמך דברים שחווינו, שראינו, אם נפגעתי במקום מסוים והרגשתי בסכנה, אז כל פעם שאני אהיה במקום הזה, האמיגדלה תתריע לי שהוא מקום מסוכן, כי היא למדה, או דברים מסוימים שעשיתי, או דברים ששמעתי שהם מסוכנים. האמיגדלה ככה שומרת את המידע, ולפי זה היא יודעת מתי להיכנס לפעולה ולפעול. כשאנחנו מדברים על בריאות הנפש, אנחנו חושבים בדרך כלל שנפש זה איזשהו משהו רוחני, אבל זה לא משהו רוחני בכלל, אנחנו מדברים בעצם על המוח שלנו. אנחנו מדברים על פעילות המוח. במוח עוברות כל מיני מחשבות שמייצרות ככה גם כל מיני חומרים שמשתחררים לגוף שלנו. זה משפיע באמת על כל פעילות הגוף. כשאנחנו מדברים על בעיה נפשית, אנחנו מדברים על בעיה בתפקוד המוח. לא בעיה שהיא נוירולוגית, אלא יותר שהיא בעיה מחשבתית, בדפוסי חשיבה, בדפוסי התנהגות, באיך שהמוח פועל. ואפשר להשפיע על זה ולשנות את זה דרך ללמד דפוסי חשיבה חדשים. את הדפוסי החשיבה האלה אנחנו לומדים בדרך כלל כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, דרך ההורים שלנו שאנחנו מאוד מושפעים מהם והסביבה, שדרכם אנחנו לומדים מה זה החיים ואיך לחיות ואיך להתנהג, דרך המשפחה והסביבה שלנו, וגם דרך דברים שאנחנו חווים. ככל שאנחנו עוברים יותר דברים שהם קשים רגשית, אנחנו מפתחים יותר מנגנוני הגנה, ובסופו של דבר מה שאנחנו רוצים כילדים וגם כאנשים מבוגרים, אנחנו רק רוצים שיאהבו אותנו ויתנו לנו אהבה,
ואנחנו לומדים כבר מגיל מאוד מאוד קטן איך לקבל את זה. אם זה דרך לדוגמה לרצות אנשים, אם זה דרך לדוגמה להיות יותר לבטא את עצמי, או אם זה לבטל את עצמי, או כל מיני דפוסי חשיבה ומנגנונים שבאמת פיתחנו, שדרכם היינו מקבלים יותר אהבה ותשומת לב, בעיקר מההורים שלנו, כי כילדים זה הדבר שאנחנו הכי רוצים. כשאנחנו מדברים על בעיות נפשיות, אנחנו מדברים על משהו במנגנוני החשיבה האלה, בדפוסים האלה, ובעיקר באיך שאנחנו לקחנו כל מיני חוויות, ואיך המוח שמר אותם. זאת אומרת, הנקודת מבט שלנו על דברים מסוימים בחיים, שמתוכם נוצר איזשהו רגש, שהרגש הזה מייצר מידע למוח, שהמוח פועל לפי המידע הזה. והצורה שבה המוח פועל עם המידע הזה, היא צורה שפוגעת בנו, ואז אנחנו אומרים, מקור הבעיה היא נפשית. כשאנחנו מדברים על נפשית, אנחנו מדברים על המוח. לכן, נותנים כדורים פסיכיאטריים. כדורים פסיכיאטריים, מה שזה עושה, זה בעצם מאזן את המוח, זה יוצר השפעה. צריך גם להבין פה את ההבדל בין כדורים פסיכיאטריים לבין כדורים טבעיים. כדורים פסיכיאטריים יש בהם חומר כימי שבעצם כופה את הכדור על המוח, זאת אומרת הגוף לא יכול שלא לספוג את מה שיש בתוך החומר הזה, לעומת כדורים טבעיים שזה חומר טבעי שאין בו את החומר הכימי הזה שבעצם כופה את החומר על הגוף, ולכן ההשפעה של כדורים טבעיים הרבה יותר קטנה, וזה לא אותה השפעה בכלל. כדורים טבעיים יכולים לעזור, להקל קצת, להירגע, לשחרר, להרפות, אבל לא לפתור את הבעיה, מכיוון שאין בהם את החומר הכימי הזה שיש בכדורים פסיכיאטריים, שבעצם כופה את זה. אגב, גם לרוב בכלל מה שיש בכדורים הטבעיים ומה שיש בכדורים הפסיכיאטריים זה בכלל לא אותם חומרים. מה שעושים הכדורים הפסיכיאטריים, מוצאים השפעה ישירה על המוח ועל תפקוד המוח. חשוב להדגיש שהכדורים הפסיכיאטריים לא פותרים את הבעיה מהשורש, ואם עכשיו לקחתי כדורים לתקופה ואז אני אפסיק, הבעיה ככל הנראה, ברוב המקרים, לא כולם, כי יש מקרים מסוימים שכן, אבל ברוב המקרים זה לא יפתור את זה. המקרים המסוימים שכן, זה בדרך כלל שמדובר על משהו תקופתי, כמו דיכאון תקופתי או חרדה תקופתית. ואז בעצם ברגע שאנחנו נפסיק את הכדורים, ככל הנראה הבעיה כבר לא תהיה שם, מכיוון שהתקופה הזאת עברה ואנחנו כבר בתקופה אחרת. אבל ברוב המקרים, ממש בוא נגיד 99% מהמקרים, ברגע שאנחנו מפסיקים את הכדורים ללא טיפול במקור הבעיה, אנחנו לא נראה תוצאות. מכיוון שהכדורים פשוט משפיעים על המוח בצורה שהם עוזרים למוח להתאזן באופן כזה שאנחנו לא נרגיש את התסמינים הפיזיים. אך מקור הבעיה, דפוסי החשיבה, מנגנוני ההגנה והבעיה הרגשית, הזיכרון הרגשי שנצרב מחוויה כלשהי או מדבר כלשהו, לא טופל והמוח ממשיך לפעול תחת אותם מנגנונים ואותם דפוסי חשיבה. ולכן, גם אם החלטנו לקחת כדורים פסיכיאטריים ואנחנו מרגישים יותר טוב, אנחנו עדיין צריכים לגשת לטיפול על מנת להשפיע על המוח שלנו, שיפעל בצורה אחרת, שמטיבה יותר איתנו, ובאמת עוזרת לנו שאחר כך במידה ואנחנו נרצה להפסיק את הכדורים בשלב מסוים, אז אנחנו נוכל לעשות את זה כמובן לאחר התייעצות עם פסיכיאטר, וקבלת הנחיות מהפסיכיאטר, ואנחנו נעשה את זה בצורה הדרגתית ומפוקחת, באמת בצורה הכי טובה שיש, כדי שלא יהיו לנו תופעות לוואי ותסמיני גמילה. כל הבעיות שהן בתחום בריאות הנפש, שהן בעיות נפשיות, רגשיות, אנחנו מדברים על מידע ומנגנונים שבעצם משפיעים על המוח. זאת אומרת שבעצם הבעיה היא בתפקוד המוח, וכמו שאם הילד שלנו היה סובל מאיזושהי בעיה נוירולוגית, בפגיעת ראש חמורה, או חס ושלום איזשהו גידול סרטני, אנחנו לוקחים אותו לטיפול ומתייחסים לזה ברצינות, אותו הדבר גם פה. מאוד חשוב לקחת את זה ברצינות, בין אם זה הפרעות אכילה, ובין אם זה דיכאון, ובין אם זה אובדנות, ובין אם זה מחשבות טורדניות, OCD, ובין אם זה חרדות, ובין אם זה תחושה של ניתוק, או ריחוף, וכל הדברים האלה חשוב מאוד שנהיה קשובים. כי אם אנחנו לא נהיה שם בשבילהם, אם אנחנו לא נתמוך בהם, אם אנחנו לא ניקח אותם לטיפול, אם אנחנו נמנע להם את הגישה הזאת לטיפול, אנחנו בעצם יכולים ממש לפגוע להם בחיים ולהרוס להם את החיים, וזה ממש כאילו אנחנו נותנים יד לרצוח אותם. וזה מאוד חשוב להיות שם בשבילם, כמו שאם אנחנו נראה אימא שהבן שלה חולה בסרטן והיא לא לוקחת אותו לרופא, והיא לא לוקחת אותו לטיפול, ואומרת לו די, תפסיק להמציא, זה שטויות, שהיא פשוט מנפנפת את זה, אנחנו נסתכל ואנחנו נגיד, איזה מין אימא זו? אותו דבר גם בתחום של בריאות הנפש, זה בדיוק אותו דבר, מדובר על בעיה שהיא במוח ויש טיפולים לכך ויש דרכים לעזור לזה,
בין אם זה כדורים פסיכיאטריים בשילוב של טיפול, בין אם זה רק טיפול, אחר כך זה כמובן גם כל מקרה לגופו, וגם לפי החלטה ושיקולים שלכם, ויש שם עוד כל מיני משתנים, אבל חשוב קודם כל לשים לב לבעיה ולהיות מודע לבעיה, וכן לתמוך בילד, בילדה שלכם, לקחת אותו לטיפול, זה מאוד מאוד חשוב. אני זוכרת שלפני שנתיים ככה יצר איתי קשר איזשהו נער בן 14 וסיפר לי שהוא סובל מדי פרסונליזציה, די ריאליזציה, ואמרתי לו, אוקיי, צריך לגשת לטיפול, אתה רוצה לקבוע איתי טיפול, אתה רוצה טיפול אחר, בעצם איך אני יכולה לעזור לך? אמר לי, תשמעי, ההורים שלי בדיוק עברו תהליך גירושים מאוד מאוד קשה, וניסיתי לדבר איתם והם פשוט לא מקשיבים לי ולא מוכנים לקחת אותי לשום טיפול. וילד בן 14 הוא לא יכול לגשת לטיפול לבד, צריך אישור הורה, צריך מלווה, צריך אפוטרופוס, צריך מישהו אחראי שיהיה בסיפור. וככה ממה שאני הבנתי בסיטואציה הזאת, באמת היו שם גירושים מאוד מכוערים, וזה היה ממש אחרי המשבר הכלכלי שהיה בקורונה, ושמשפיע מאוד מאוד כלכלית על המשפחה. ככה הבנתי שהאימא מאוד מוצפת ולא מצליחה בכלל להיות נוכחת ואי אפשר בכלל לדבר איתה והיא לא מוכנה בכלל לדבר. אני הצעתי לו שאני ארים לטלפון ואני אסביר לה את החשיבות של זה. אני גם מאוד חששתי לחייו של אותו נער כי באמת המצב היה מאוד חמור גם לרמה של דיכאון מאוד קשה. ובסופו של דבר האבא הסכים לשוחח וראיתי שהידע שלו באמת בתחום של בריאות הנפש מאוד מאוד קטן. מאוד, בוא נגיד, סוג של מאוד פרימיטיבי, שבריאות הנפש זה איזשהו משהו מדומיין של אנשים חלשים, של פשוט תצא מהבית ויהיה טוב, פשוט תלך לעבוד, פשוט תחיה את החיים שלך ויהיה טוב. זאת אומרת, לא הכרה באמת בבעיה הרפואית, הפיזיולוגית שעומדת מאחורי זה, בעיה אמיתית, ואי הבנה של החשיבות של זה. ואנחנו רואים באמת בשנים האחרונות את עלייה במספר המתאבדים, בעיקר בקרב בני נוער. וחשוב שכהורים נהיה מודעים לזה שיש כאן סכנה ממשית, סכנת חיים, וכדאי שאנחנו כן נהיה פעילים, אנחנו כן ניקח אחריות. הסברתי לאותו אבא שבאמת יש פה גם עניין של סכנת חיים, ושכדאי לקחת אותו לטיפול. זה לא משנה אם הם יחליטו לבוא אליי לטיפול או לטיפול אצל מישהו אחר, באמת כדאי שהם כהורים יהיו קשובים. אמרתי לו שאני מבינה את המורכבות שיש כרגע בינו לבין גרושתו והמצב הכלכלי והענייני. הסברתי לו שגם כמובן דרך קופת החולים, בעיקר לבני נוער, אפשר לקבל כל מיני טיפולים מסובסדים, שיש יותר אפשרויות לבני נוער ממה שיש למבוגרים, ושכדאי לבדוק את האופציה הזו, שבכל מקרה צריך מבוגר אחראי. כמובן שהייתה שם גם את המורכבות של הריב בין ההורים, שבאמת היו גירושים מכוערים, אז כמובן היו שם גם משחקי אגו, ולצערי זה באמת בא על חשבון הילד. הייתי שם כמה שיכולתי, עשינו כמה מפגשים, גם את הקורס, גם מהתמיכה, גם ככה מה שיכולתי לתת במסגרת הזאת, גם שככה ההורים אין לגמרי אישור של שניהם, בטח כשמדובר בקטין, מצב מאוד מאוד מורכב, ומה שהייתי רוצה זה למנוע כמה שיותר את המצבים האלה, שהורים יבינו את החשיבות של זה, כי אני יודעת להגיד לכם, אני מכירה מקרים מקרוב של הורים שפשוט סגרו את העיניים לכל התסמינים, ואמרו, אוי, זה בסדר, וזה תקופה, וזה יעבור, וזה סתם, וזה לא זה. ובאמת, לצערי הרב, איבדו את הילד שלהם. מכתב התאבדות, מכתב התאבדות מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. כשהייתי בצבא, הייתי מש"קית נפגעים, שהייתי אחראית בעצם לשלוח מודיעים להודיע להורים על חייל שנחטף או מת או פצוע קשה. ככה הייתי צריכה לשלוח את הקציני מודיעים, אתם מכירים את זה שככה דופקים בדלת ובאים להודיע. ואני ממש זוכרת, היו כמה מקרי התאבדויות, אני זוכרת ממש מקרה אחד שהחייל התאבד בבית, ההורים מצאו אותו, אז אנחנו לא היינו צריכים להודיע, היה צריך רק לעשות שם יותר עניינים בירוקרטיים של תיעוד ולוויה צבאית וכו'. ואני ממש זוכרת את המקרה הזה, זה היה מקרה מאוד קשה ומצער, עם מכתב אובדנות מאוד קשה, מאוד קשה, שבסופו של דבר איפשהו מאשים בין השורות את ההורים. וזה היה באמת אחד הסיפורים הקשים ביותר שנחשפתי אליהם, אז באמת כילדה בת 18 שעוד לא מוכנה בכלל לסיפורים ולהכיל דברים כאלה.
ואחרי שנה בערך אני זוכרת שהאימא התעברה מרוב צער, שזה מקרה מאוד נדיר אבל קיים, פשוט מרוב צער. הם לקחו את זה איתם, ולכן מאוד מאוד חשוב לי, הורים יקרים, אל תיקחו את הסיכון הזה. אם הילד שלכם מדבר על קושי רגשי, נפשי, קחו אותו לאיש מקצוע. אתם לא אנשי מקצוע, קחו אותו. זה כמו שאם הילד עכשיו יגיד לכם שכואב לו באיזשהו מקום, אתם תיקחו אותו לרופא שיבדוק, שיראה שהכל בסדר. קחו אותו לאיש מקצוע שיראה שיגיד שהכל בסדר. ואם לא, אז אין בעיה, אז לטפל. יש היום טיפולים, יש היום מה לעשות. כל הנושא הזה של בריאות הנפש זה לא איזשהו משהו רוחני, זה משהו באמת פיזיולוגי, שפשוט מגיע מהמוח, ממידע שיש במוח, ולכן הטיפול בזה הוא בדרך כלל דרך שיחה, כי דרך שיחה אנחנו יכולים לשנות את המידע שיש במוח, וככה לשנות את הדפוסים, ליצור השפעה, ואז זה גם ישפיע באמת במימד הנפשי, הרגשי, שבסופו של דבר גם ישפיע מבחינה פיזית, כי כל הנושא הזה הנפשי מאוד מאוד משפיע פיזית, ויכול גם ליצור אחר כך בהמשך כל מיני מחלות, ברגע שזה נמשך המון זמן בצורה לא מטופלת ומחמיר, כי באמת זה יכול לפגוע בספיגה של כל מיני דברים. בכל מקרה, זה לא הנושא כאן. אז אני מבקשת, אם אתם מכירים הורה, שלא מבין את החשיבות של בריאות הנפש, שאומר לילד שלו די, נו, הכל בסדר, שגם הוא כמו האבא הזה ששוחחתי איתו, פרימיטיבי כזה, ובסופו של דבר הדבר הטוב שהוא הבין את החשיבות, שהוא באמת פחד על הילד שלו, ואני ממש שמחה שהוא עושה את הצעד הזה, כי באמת, אני חושבת שאם הוא לא היה פותח את העיניים ומקשיב לי, הילד שלו היה כנראה שם קץ לחייו תוך איזה חודש-חודשיים. אם אתם מכירים מישהו שבאמת צריך כרגע לשמוע את זה, שלחו לו את הסרטון, תפיצו את הסרטון הזה, שיגיע לכמה שיותר אנשים, שיגיע להורים האלה, הסקפטיים, שלא מבינים, לא מאמינים. אם אתם פוגשים הורים כאלה, אם אתם מבוגרים שפוגשים הורים כאלה, תסבירו את החשיבות, תפיצו את הבשורה, כדי להציל עוד חיים של נערים ונערות שלא יכולים לגשת לטיפול על דעת עצמם, כי הם צריכים את ההורה, וההורה מבחינתו זה לא בעיה ממשית. אם הסרטון הזה עזר לכם, אפילו בקצת תשאירו תגובה ולייק, כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם לא לחצתם להירשם כמנוי לערוץ, תחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!